מה עושים שהשלט לא נדלק? הייתה לי את הבעיה הזאת לפני כמה ימים. כל פעם שלחצתי, אז הבעב לכמה שניות והפסיק. וניקיתי את המגעים של הסוללות והחלפתי סוללות וניסיתי לעשות קיול מול המכשיר ושום דבר לא עזר. ואז חפרתי מלא באינטרנט ומצאתי את הסרטון שפתר לי את הבעיה, אז הנה הסרטון הזה בעברית. אז מה שעושים זה דבר כזה. קודם כל מוצאים את הבטריות. סבבה, רגע. אני עושה את זה ביד אחת. זהו. כאילו, בטריות הכי זולות שיש. ואז לוקחים כבל USB. כן, מחברים אותו לשלט. הצד השני מחובר למחשב. ברגע שאתם תחברו את זה למחשב, אז השלט ידלק. פה זה לא מחובר לכלום, אז זה לא, אבל בעיקרון ברגע שהוא נדלק, מה עושים? מחזירים את הבטריות, מינוס למינוס, פלוס ופלוס כמובן, לא להתבלבל. זהו, סוגרים, מנתקים את הכבל, וואלה, השלט שלכם עכשיו יעבוד וידלק בלי בעיה. וישאר דלוק. אז זהו, שמחתי לעזור ובהצלחה.